אבל בלבד שתזכור את התכלית הסופית של הלימוד בספר, אבל תמיד תזכור מה התכלית הסופית. אבל נגיד אלה שלומדים את רבי נחמן, הם לומדים כדי גם להבין אותו דבר. כל האנשים... אז מה ההבדל שאתה רוצה שאנחנו נלמד בצורה אחרת? זה לא צורה אחרת. לא הבנת? לא, אני התכוונתי לומר שיש כאלה שלומדים נגיד התורה, הם שוכחים שהמטרה זה לזכור שיש אלוהים. זה כמו נגיד ששאלו מישהו דתי, אמרו לו, כמה פעמים ביום חשבת על אלוהים? אמר, איך היה לי זמן? הייתי צריך ללמוד, להתפלל, לאכול, להשתתף. אין לזה הכוונה. הכוונה היא שכשאתה לומד, אל תשכח שיש תכלית, יש מטרה. זה לא ללמוד כדי ללמוד, זה ללמוד כדי להבין. הלאה, וכאשר האדם...